תלמידים יקרים, מורים יקרים, עובדים, עם פתיחת שנת הלימודים החדשה, אני מאחלת לכולכם שנה של הצלחות, שנה של התגשמות החלומות, שנה של מימוש הפוטנציאל, מקדמת בברכה ובהצלחה רבה את תלמידי כיתות ז' החדשים, ומאחלת לכם קליטה מהירה ומוצלחת בחיק משפחת נופרים. לבוגרינו היקרים, תלמידי י', שיהיה לכם בהצלחה תעודת בגרות מלאה ואיכותית. שנה ערכית לכולם, שנה חברתית, שנה הישגית מוצלחת, שכל משאלות לבכם יתגשמו לטובה. אמן. תלמידי בית הספר, אני רוצה לברך אתכם בשנה פוריה, שנה של הצלחות, שנה של הגשמת חלומות. אני מזמינה כל אחד ואחד מכם לשתף אותנו, את הצוות החינוכי בבית הספר, בכל שאלה, בכל קושי, בכל נושא שמעניין אתכם ובכלל. אנחנו פה תמיד איתכם ולשירותכם, צועדים איתכם במסע הזה יד ביד. ההצלחה שלכם והבריאות הנפשית שלכם מאוד חשובה לכל אחד מאיתנו. שתהיה שנה פוריה ובהצלחה. לכל תלמידי חטיבת ביניים נופרים, החדשים והממשיכים, לכל צוות המורים, חטיבת ביניים ממשיכים והחדשים, אני מאחל לכולכם שנת לימודים פוריה ומוצלחת. תמשיכו להיות כמו שאתם, תמשיכו להצליח, בית הספר מזמן לכם המון הצלחות השנה, ותמשיכו להיות לפחות כמו בשנה שעברה, ואפילו יותר טוב. הרבה הצלחה לכולם, שתהיה לנו שנת לימודים פוריה ומוצלחת. אנחנו מאחלים לתלמידים החדשים והישנים שנה מוצלחת עם המון התחלות חדשות. שנה טובה. לצוות המורים והמחנכים אנו מאחלים שעה טובה ומוצלחת, שנה פוריה ושקטה. לכל צוות המורים, המחנכים, אנשי המנהלה, תלמידים, הוותיקים והחדשים, שנה טובה ומתוקה, שנת ברכה והצלחה. שלום, שמי אורלי, אני היועצת של שכבת ז', אני גם חדשה כאן ואני רוצה לברך את כל התלמידים שבכל בוקר ירגישו שכיף להם לבוא לבית הספר ויש להם נכונות גם ללמוד, אבל בעיקר שירגישו שייכות. אני גאה להיות חלק מהצוות שמלווה אתכם וילווה אתכם, ואני מאחלת לכם את כל ההצלחה שאפשר לכם. תודה. לצוות המורים והתלמידים, שעה טובה ומוצלחת. תלמידים יקרים, בשם ועד ההורים אני מאחל לכם שנת לימודים פוריה והמון הצלחה. שנה טובה לכל ילדי בית הספר, ברוכים הבאים. והצלחה מנעמה ומאיר. לצוות בית הספר, לתלמידים, למורים, אנחנו מאחלים לכם שנה טובה, שנה פוריה, שנה של הצלחות, שנה של הגשמת חלומות. ואנחנו, צוות בית הספר, ההנהלה, נהיה תמיד עבורכם דלת פתוחה בכל מענה.